אז מה קורה חברים? כאן עידן תלם, in the game, או לפחות התמונה שלו, והיום אנחנו בסרטון סופר אקסטרה מיוחד. חברים יקרים, ממש לפני מספר שבועות, אני והיוטיובר מקריטה השתתפנו בטורניר יוטיוברי מיינקראפט עולמי של משחקי הרעב, ואשכרה בזמן שהיינו בלייב והשתתפנו בטורניר, גם הקלטתי את זה לסרטון, והנה סוף סוף הוא יוצא. אז אם אתם אוהבים מיינקראפט, תנו בלייק למטה, תכתבו לי, אני אוהב מיינקראפט, ואם תאהבו את הסרטון הזה, יהיה אשכרה חלק נוסף, חלק שתיים למשחקי הרעב, הטורניר העולמי. אז חברים, תעשו חיים ותהנו. שלום עורך, אנחנו בלייב, תגידו שלום לייב לסרטון, תגידו שלום סרטון, אני בסרטון של אינדה, זורם איתכם, תעשו כזה מה? טוב, אני אתן לך כמה טיפים בינתיים. תהייתי? כן, אנחנו נותנים להם כבוד לצ'אט, תראה את הצ'אט, איך הם מספימים, הם מתרגשים להיות בסרטון. הרי אחרי זה ברור שיהיה את הסרטון, ואז הם יחפשו את הטון, וכזה, אני נשבע, הייתי למיעית השנייה! ואז הוא יעצור את הפריים, ייקח סלפי, יעשה סקווין שוט, יעלה לאינסטגרם, ויתאג, אני בסרטון של אינדה, תבין? זה הפרוצדורה. זהו, מי שלא הספיק, שיץ. יאללה, מוכן? מתחילים! 3, 2, 1, כנסו, יאללה, נו, זוזו, זוזו, זוזו. כנס. נכנסתי, אוקיי, מהר, טאק, עשיתי, HG, Team, Invite, מקריטה, Enter, הזמנתי אותך, כן, יש? כן, כן, אבל זה לא נותן לי שאתה זה. יאללה, נתחיל לחיים בהצלחה! זה לא נותן לי, אינדה, זה לא נותן לי. מה לא נותן לי? כתוב שהצטרפת. לא, זה לא רק אצלי, זה לא רק אצלי, זה גם אצל עוד מישהו. מה? צוחק עליי. Are you kidding me? איפה אתה? באותו מקום שהיינו בו קודם. אני רץ לאותו מקום שהיינו בו קודם, נראה לי. נכון? אתה רואה אותי? אני לא רואה אותך. אני גם לא רואה אותך. אחי, הכל נראה לי פה אותו דבר. מאיפה אני יודע לאיפה אתה? אני באמצע, איפה אתה? אני באמצע גם, איפה אתה? אוי, לא. זה אתה? כן, זה אתה. כן, בוא. היי, טוקי! זה חמוד, יש פה טוקי. קח, קח, קח. קח בגדים. רגע, קח גם אתה, קח, זרקתי לך. זרקתי לך גם משהו. גולדן אפל יש לי ואנדר איי. מה עושים? פרה. היום נכיר את הפרה. מה עושים? אז עכשיו מחפשים תיבות? הנה, יש שם הערה. מהר מחפשים תיבות של אנשים עם דיימונדים, יאללה, לרוץ. מה דיימונדים? יאללה, יאללה. טוב, לאן הולכים? רגע, אין זון כאילו שסוגר עלינו? איך זה עובד? יש, הוא לא התחיל לזה הרבה זמן, בוא. וואי, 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 מלא מתים, מלא מתים! מה זה, מלא מתים? כולם מתים! יואו! אני פה, אחי, איפה שהיינו? אני גם איפה שהאש. איפה אתה? אה, כביש! אחי, הכביש מרביץ לי. הרגתי אותו. איפה אתה? אני איפה שהאש, בדיוק איפה שהאש. אני איפה שהאש. אני רואה אותך, אני רואה אותך, אני רואה אותך. אה, דיימון אלמנט! גדול, שים. רגע, יש זון או אין זון? אני לא מבין. יש, עוד לא. זה ייקח זמן. הבנתי, ייקח זמן. לדעתי, כתוב לך למעלה. בלי למעלה. לדעתי, הזון מתחיל אחרי 16 דקות, שתדע. קריפר, קריפר, תהיה לך אחורה, תהיה לך אחורה! הייתי מעריץ, אבל כולך אכזבה. אה, פויזן, פויזן, פויזן! נו, מה אני... איזה מוגזם. לא יכול להפתיק אותי באמצע השנאה העצמית שלי. אתה יודע כמה שנים לקח לי לטפח אותה? נשמע לי מת. זה משמע, כן. רגע, אני יכול להגיד לך עכשיו שבאים אליך, לא? אסור לעשות להם ספקטייט, זה בחוקים. לא, אבל אני מעליך. אם אתה מעליי, כן, אתה יכול תכף. אה, לא, לזה אני מתכוון, שאני מעליך, וכאילו אני יכול להגיד לך שמישהו בא מרחוק. נראה לי שכן. איזה רמאי, אבל מה, שכנע אותי. בוא נראה אם יש פה מישהו. או, יש פה מישהו, עצור, עצור, עצור. איפה? ממש מולך, כן, שם, יש בן אדם אחד שמתכופף למטה. כמו ביצה, נראה כמו ביצה, כמו קקה עם כובע. יש לו חרב דיימונד. טוב, בקטע. טוב, לא! מה אתה דואג? אומייגל, אומייגל, אומייגל. טוב, מקריטה! לטס גו, לטס גו! יש לו אולטימייט סורד שרפנס מיליון, כאילו. איך הוא לא הרג אותי? קטע פרו, דידי מקריטה! שמאלה שלך מישהו בא אליך, מהר. מהר שעכשיו היית עליו. הוא שם, אחוריך. וואו. או דאם! או נו, איט יו, מן! או נו, מן! מקריטי! הוא בא לך, לא, הוא בא לך, אחי! הוא זרק עליך אינטרפל! יו, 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 יו! אוה, פתאום מישהו אחר בורח! אני לא מאמין! יו! ג'י-ג'י. הוא מת? איך הוא מת? אה, כי זרק אינטרפל ולא היה לו חיים? זה יותר גרוע מהקודם. טוב, חבר'ה, אני הולך לראות איפה הם, ואני לא אומר למקריטה, כי זה לא הוגן, זה רמאות קצת. אומייגאד, לא נכון. Do not tell me, אחי. אני לא אומר לך. Trust, trust the boss, אחי. אומייגאד, תראו. מה אתה מלחיץ אותי, אחי? תפסיק להלחיץ. אני לא אומר, מה להגיד לו? לא, אני חייב להגיד לו, הטימייט שלי, חבר'ה. הם למעלה. ראיתי. אוקיי, ראית, סבבה. אמא לי, אחי, זה פחד. פגעתי. מה קרה? אוי, לא. חבר שלו מלמעלה, תדאר. חבר שלו לא, בא. אוי לא, אוי לא, מקריטה, איזה זמן... שיבואו 10 חברים, אחי! יו, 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 יו! לא, מה שרציתי לעשות... יו, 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 מה רואה לך מקריטה? אומייגאד, הוא לוקח אחד או שתיים! אומייגאד, הוא משוגע! הוא משוגע לגמרי, אחי! אומייגאד! אומייגאד! קיפר, קיפר,
חי. מה? איך אתה חי? מה? אחי, ברחתי, מה אתה רואה? אוקיי, מאחוריך, אין מצב, אין מצב. אין מצב, אוקיי, הוא בא לך משמאל? אני מת. אני מת, אחי. Very intense, very intense, it's going in. הוא לא מת, חבר'ה, הייתי יותר שומת, אבל הוא עשה אנדר. אומייגה, אתה חולה נפש, אחי. פשוט חולה נפש. יש עוד זוג אחד. לך, לך, הוא נלחם בהם, לך, לך, לך. הוא בא לך, בום, טוב. אומייגה. לא, אני לא רוצה להראות אותו, אני לא רוצה להראות אותו. בום! אומייגאד! וואו, אחי! זה הזוג, זה הזוג, זה הזוג, אתה צודק, זה הזוג. מה קורה לך? לא, מה קרה איתה בזמן? לא, אני איתה לא! אומייגאד! אתה חייב לעשות איתו איכשהו קולאבוריישן, כמו בברול סטארס, תעשה סיבוב, תעשה סיבוב! לא, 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 אתה חמיץ לו! מה? וואט! מה קרה? מה קרה? מה קרה? מה? זה יצא פשוט. מה? אבל לא קרה כלום, פשוט. אה, המשחק נגמר, הזמן נגמר, כאילו. מה? אז מה זה אומר? לא מתתי, לא מתתי. מה? נגמר הזמן, אחי, מה זה אומר? HG, Team, Create, מה? קריטה, אקשן, אנטר. HG, Team, Invite. Team, Invite, רגוע. מה קריטה? הזמנתי אותך. הצטרפתי. 3, 2, 1, יאללה בלגון! אחי, אנחנו בטים הקריטה, רק אומר. אנחנו בטים הניצחון, זה מה שאנחנו בטים. וואי, אני באמת הרבה יותר מהר שאני קופץ, כפרה. בוא, אינדה, אחריי, מאחוריך. אין, הכל ריק, הכל ריק, אינדה, הכל ריק, מאחוריך. טוב, איפה אתה, איפה אתה, איפה אתה? מאחוריך, בוא, לשם, לאיפה שאין אנשים. וואי, אין לנו כלום, אחי, אין לנו כלום, אין לנו כלום. וואי, אכלנו את הרצח, נראה לי. לא אכלנו שום דבר. לא, אני אוכל קוטג'. זה אתה שם למעלה? אוי, לא, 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 באים אלינו אנשים, אחי, ואין לי כלום. אני פה להיות לך, הם מעלינו, אחי, מחכים. אבל הם יבואו ויהרגו אותנו. הם לא מפחדים ממני, נו. יש לך נשק? כן, יש לי חרב וגם זה. בוא, אתה רוצה בשביל לך, בוא. בלי חרב, לא? בוא, בוא, הבאתי לך, פה. תודה רבה. אמא, אמא! מה עושה? זהר. פגעתי בו. אמא. אין לו חיים, אתה הורג אותו, אתה הורג אותו, אתה הורג אותו בדוק, בדוק. טוב מאוד, עוד אחד. עוד אחד בא, זהירות הוא יותר טוב קצת. יש לו ארמור יותר טוב, הוא מת גם, ג'י-ג'י. אני מראש אומר לך, קלקולייטד. איזה יופי. תחלק, תחלק לי את הלוט. חלקני, חלקני. שכחתי לצלם, שכחתי לצלם. המשכתי. תן, תן לי איזה... קח לוט, קח לוט, בוא לפה, בוא לפה. קדימה, קדימה, אינדה, אתה מעכב אותנו. יאללה, קדימה, נדחה. איפה אתה? לא, הנה, שוב, אתה הולך לאיזשהו כיוון. פשוט הולך. לא מודיע. מה נכונה? הלו, מקריטי, אתה משאיר אותי פה בשדה הקרם. מאחוריך, מאחוריך, מאחוריך. עוד מאחוריך? כן, שלום. הלו. אולי נתחבא פה בשיחים, אני אעשה כזה. מה זה? באתי אותך שוב, אינדה, איפה אתה? קוקו. אלוהים. איזה בן אדם שהוא מטומטם. הופה, קח חרב שרפנס אחד. מה, יש לי כבר. אה, זה דיימונד? כן. בייבי, ביי, גדי. אנשים מולנו, טים רוביק. שחקנים טובים, פגעתי. אוי, פגעת, אני בשוק. אה, מה אתה חושב, שאני לא פוגע? בוא, בוא, הם עפו למעלה, הם עפו למעלה, אחד מהמת. אה, לא, הוא עלה, הוא עלה למעלה פשוט. אה, זה הרעיון, הם עלו למעלה, אתה מבין את הקומבינטורים? כן, אמרתי לך. אה, יש שם אנשים, יש שם אנשים. איפה? יש שם אנשים, שלושה אנשים למעלה. איבדתי אותך, איפה אתה? פה, פה, לידך. לא, לא, אל תעלה, אל תעלה. אתה רוצה לעלות, אני לא יודע. לא, אתה מסוכן. בוא נראה רגע איפה הם. מה, אתה הולך לאמצע, כאילו אין מחר. כאילו ל-CPK אין פול דיימונד. טוב, בוא, עולים. עולים. עולים? עולים, בוא לפה, אני צריך לעשות הריגות! עם אנדריי, נכון? אני אוהב אנדר. אבל לא, יש פה מקום, אתה יכול לעוף פה. בטוח? אנחנו לא ניפול? אני נפלתי כי אני הלכתי הצידה. אתה תשים לב שאתה עולה, להישאר כל הזמן במרכז, ורק בסוף לזוז. אה! יש פה תיבות גם! איפה הם, איפה הם? לא יודע. חפש אותם פה, אבל הם פה. בגלל זה אנשים באים לפה, זה היה לבוא לפה בהתחלה פעם בה. אנשים, אנשים עליי, אנשים עליי, אינדה! ליבה, ליבה, איפה אתה? שותים שיקויים, שותים שיקויים, שותים שיקויים. יו! זהר! אני בורח. פגעתי. אני הורג את רוביק מת. הוא עשה אנדרטרל יפה. הנה, הנה, אנשים, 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 אינדה! CPK, פגעתי בו? לא CPK, זה היה שותף שלו. לא, זה CPK. אה, כן, טים CPK. פגעתי בו עוד אחד, אין לו חיים, אין לו חיים, אינדה. אין לו חיים. עד אותו? הוא מת. ג'י-ג'י מקריטה, טוב מאוד. יש פה דיימונד אלמט, דיימונד אלמט, בוא תיקח, בוא תיקח. רגע, החרב שלי ב... אה, הנה, לא משנה. אנחנו הכלים שלמעלה. כן, שווה לרדת לדעתי גם, כי... אה, הנה, הם באמצע. אתה רואה אותם? שניים באמצע. אבל איפה שאר הקבוצות? אה, יש פה מישהו... אה, CPK, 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 הם נלחמים ב-CPK. בסדר, הוא לבד אבל. מה הארמור שלו? דיימונד צ'סט פלייט. כאילו אם נהרוג אותו, אז כדי לקחת הלוט שלו, זה הקטע? נכון, אבל אני פחש... יורד, ירדתי למים. אני בא. אכפתים שיהיה לי בג עכשיו, אני אמות. זהר שהוא לא בא לך מימין. אוקיי, אני רואה אותו, בקצה. איך נשארו שמונה? איך נשארו שמונה? שמונה כי זה גם איתנו, אינדה. זה גם איתנו, שמונה. כן, אני יודע, עדיין, אני לא רואה שמונה אנשים. אחרון לצד שני. תיזהר, תיזהר, אינדה. אתה הולך אליהם, הבנתי, אוקיי. לך, לך, לך. אם אתה רוצה ללכת, לך. תיזהר. הנה, שמאלה, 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 הנה, נסגור עליו. פגעתי.
פגעתי. פגעתי באותו אחד פעמיים, הוא חלש. הם כולם נלחמים, כולם נלחמים, כולם נלחמים, זדמן, זדמן, זדמן. לא, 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 בלאגן! הרגתי אחד, לפי דעתי. ספורת שלוש, אחת, שתיים, ושע, אחד מת. גדול, אני איתך. בוא, בוא, הנה זדמן, זדמן, רש, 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 רש. פגעתי בו? מת. 100%. שלוש, שתיים, ו... אני נכנס בו באמצע? מת, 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 הנה, הוא מת, הוא מת, עזוב. רק אותו. ענק, ענק. או לא? הנה, אני צריך עזרה. פגעתי בו? פגעתי בו? אורי, אורי. וואו, לא מת! הכל טוב, הכל טוב, יש לי גולדן אפל. וואו! עוד אחד, נכון? הנה, מאחורינו. לא, איפה הוא? אני לא מצא אותו. הוא מרביץ לי. הנה, אני חייב, אני מת. לא, לא. חיים? מתתי, אבל. אני מתתי. שלך. לך אליו, אין לו חיים, אין לו חיים, לך אליו. הורג אותו, אינדה, אתה סוס! לא מת? הוא שותה שיקוי, הוא שותה שיקוי חיים, הוא שותה שיקוי חיים, זהר. לא! הרג אותי! יו! יא אללה. Second place is good. וואו! GG. גדם, אחי, מקום שני. פריקינג ג'יזוס, GG, אחי. לא מספיק מנוסה, סורי גייס. גם לפי דעתי, אנחנו בסי קילים. לפי דעתי. היינו ממש טובים, הרגנו מלא. אז כן חברים, זה היה הסרטון להיום, טורניר יוטיוברים עולמי של משחקי הרעב במיינקראפט. אם אהבתם ואתם רוצים שיעלה החלק השני, תנו בלייק למטה, וב-25,000 לייקים יעלה החלק השני. כמובן שתפו לחברים, ואולי יהיו עוד סרטונים. אז בקיצור, אנחנו נתראה בפעם הבאה, כמו כל יום שלישי ושישי, אבל עד אז ועד החלק השני אנחנו נאלצים להיפרד, אז יאללה ביי!